חתול גדול, חתול קטן, חתול אמיץ, חתול פחדן, חתול מלפנים, חתול מאחור, חתול לבן, חתול שחור, חתול רזה, חתול שמן, חתול צעיר, חתול זקן. מה? עברתי? לא, זה בסדר. לא. נכון. דילגת על עמוד. יאללה. חתול גבוה, חתול נמוך, חתול ישר, חתול הפוך, חתול רע, חתול טוב, חתול יבש, חתול רטוב, חתול שמח, חתול עצוב, חתול בירח, חתול לכלוב. מה כתוב כאן? חתול יורד. כאן כתוב חתול עולה. כאן כתוב חתול בריא. אוקיי, אבל תמשיך. אל תגידי מה כתוב. תמשיך. כאן כתוב חתול חולה. יאללה. כאן כתוב חתול ארוך. כן. יאללה, תמשיך מהר. כאן כתוב חתול זול. כאן כתוב חתול יקר. כאן כתוב חתול סד. וכאן כתוב חתול מלאך. וכאן כתוב חתול יבש. וכאן כתוב חתול מלוכלך. יופי, יופי. כאן כתוב חתול נכנס. וכאן כתוב חתול יוצא. וכאן כתוב חתול בתחתית. וכאן כתוב חתול בקצה. נכון. כאן כתוב חתול כאן. וכאן כתוב חתול קסם. וכאן כתוב חתול מופיע. הנה. מה כתוב בסוף? מה כתוב בדף האחרון? אני לא יודעת מה כתוב פה. מה זה? יש עוד? מה רשום פה? מה רשום פה? תגיד לי, אני לא זוכרת. יאללה פירוש. תגיד לי ואסגור. יש עוד הרבה חתולים בעולם. אבל לספר הזה תם וניס לם.